ילד שלא הולך לבית ספר ולגן ילדים יכול לגדול ולהיות עבריין ולגבות פרוטקשן ואנחנו נשלם את המחיר. ילד שהולך לבית ספר אולי יגיע לאוניברסיטה ויהיה רופא ועובד סוציאלי ופסיכולוג ויתרום לנגב ויש רופאים ופסיכולוגים ועובדים סוציאליים שהם בני החברה הבדואית. והלכנו להקים את היישוב רחמה בתי הקבע עדיין לא קמו, וגם הקמנו אותו בתפיסה של קשב לקהילה. תכננו בתים, תכננו אפשרות שמי שרוצה לגדל את העדרים שלו יוכל לצאת עם העדרים למדבר. תכננו תנועה ופוטנציאל גדילה והתרחבות של התושבים. והיום היישוב הזה מתקדם. כשהבאנו אותו למועצה הארצית, אז היו מתנגדים לתוכנית, אבל זה עבר במועצה הארצית. ועכשיו אי אפשר להקים יישוב בלי החלטת ממשלה, גם בהחלטת ממשלה היישוב הזה עבר בממשלה הקודמת. אם לא נקים את היישובים הבדואים ולא נסדיר את המאה, ה חמישים אלף בדואים שגרים במקומות לא, לא מוסכמים ולא מוסדרים, כל תושבי הנגב ישלמו את המחיר וכל אזרח שנוסע לאילת ישלם את המחיר וכל המדינה תשלם את המחיר, וצודק. חבר הכנסת יוסף עטאונה, שיש אדמה לכולם בנגב. אפשר לפתור את הבעיה, אבל צריך מנהיגות ורצון. ומי שלא יטפל, ישלם את המחיר. ואם יהיה טוב בנגב, יהיה טוב לכל אזרח, ולכל מטייל, ולכל מי שנוסע לאילת, ולבסיסים, ולגנבות, ולפרוטקשן. תודה. ואם לא יהיה טוב, נשלם את המחיר כולנו. תודה רבה. אני קורא לראש הממשלה... משפט אופטימי, תגיד. אה? Huh? תגיד איזה משפט אופטימי לסיום. אני בסיר. קורא לראש הממשלה שעסק בהסדרת ההתיישבות בנגב. אתה היית פה, שר החקלאות אבי דיכטר, אתה היית בממשלה שכמעט הביאה את חוק פראוור ונסוגה. אז אל תביאו את חוק פראוור, תביאו משהו אחר. תודה רבה. אבל תעשו סדר ותביאו תקווה לתושבי הנגב. תודה רבה.